אפשר להגיד שהשיעור שעבר היה מבוא למגילת אסתר. באיזה מובן זה היה מבוא למגילת אסתר? בשני מובנים. מובן אחד שקושר את המגילה אל סדרת השיעורים שלנו, אלו בעיות מוסריות או... אלו בעיות מוסריות קשורות לאישים במגילה. וציינו שלוש בעיות כאלה. והמבוא האחר שנתנו למגילה זה המבוא ההיסטורי, שהוא מאוד מאוד חשוב. מתי מתרחשת עלילת המגילה? ואיך עלילת המגילה מתייחסת מבחינה היסטורית למאורעות אחרים של תקופת שיבת ציון, להצהרת כורש, לבניין בית המקדש בשנה השישית לדריווש, לעליית עזרא ונחמיה בימי ארתחשסתא, לחורבן ירושלים בימי צדקיהו, חזרתי אחורה, או לגלות יהויכין, 11 שנים לפני החורבן. קשה להפריז בחשיבות של מה שאמרנו. אחשוורוש הוא המלך הרביעי בשושלת המלכים של פרס ומדי מאז כורש, והוא המלך לפי הדעה המקובלת והמתקבלת ביותר על הדעת, הוא המלך המזוהה עם חשיירש הפרסי. הוא החשיירש, הוא החשוורוש. והסברנו למה ומדוע. והחשוורוש הזה, יש לכם את הדף שחילקתי בשבוע שעבר. מה? לא לכולם. יש לי עוד כמה דפים. אני מקווה שקראתם את הדף הזה, כי אנחנו לא הקדשנו לו תשומת לב רבה, אבל הדף הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אז בואו נסכם את העניין ההיסטורי בצורה כזאת. עלילת המגילה, אם כן, קורית בתקופה הראשונה, ב-12 שנים הראשונות של מלכות אחשוורוש, שזה בערך 470 ומשהו לפני הספירה, שזה 120 שנה אחרי גלות יהויכין, ו-110 שנה בערך אחרי חורבן הבית, שזה 60 שנה או קצת יותר מ-60 שנה אחרי הצהרת כורש, וזה 30 שנה או קצת יותר מאז בניין בית המקדש בימי דריווש. זה בעצם מה שעלה בידינו בשיעור הקודם, נכון? אתם הייתם בשיעור הקודם? כן. אז המספרים האלה ככה אומר לכם משהו? כן. זה עכשיו. מה השפעת הדבר הזה על פרשנות פסוק אחד במגילה? אני מתכוון לפרק ב' פסוק ו'. שמה שכתוב שם, אשר הוגלה, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. כל המשפט השני בפסוק הזה, אשר על גלות יהויכין, איננה מתייחסת, כל פסוק וב איננו מתייחס למרדכי עצמו, אלא למי? לסבא שלו? מי היה סבא שלו? שמעי, או סבא רבא שלו? מי היה סבא רבא? קיש. אבל לא למרדכי עצמו. מרדכי עצמו הוא דור שלישי או רביעי בגלות פרס. זה חשוב מאוד הנקודה הזאת.
אמרנו שלא כך הבינו חז"ל את כל תקופת מלכות פרס, וקרתה תאונה שעדיין לא מצאתי הסבר לתאונה הזאת. מלכות פרס אצל חז"ל מצטמצמת מ-200 שנות מלכות עד אלכסנדר מוקדון ל-50 שנה בלבד, או אם אתם רוצים דייקנות, 52 שנה. זה פשוט, זה קשה להבין את הדבר הזה. מבחינתם היה צורך לזהות מלכים שונים כמלך אחד, כי התנ"ך עצמו מתנגד לאפשרות הזאת. אי אפשר להבין את התנ"ך, ויש צורך לדחוק כל מיני דחוקים, אבל צריך לומר שפסוק ו' בפרק ב' נתפרש על ידי חז"ל, פשוטו כמשמעו, שמי שגלה בגלות יהויכין, זה מרדכי בעצמו. ולא עברו 120 שנה בין גלות יהויכין לבין מרדכי, אלא להפך. זה היה זמן קצר אחרי חורבן ירושלים, והוא היה מגולי יהויכין. ולא סתם מגולי יהויכין. אתם יודעים שחז"ל אומרים שגולי יהויכין היו החרש והמסגר, שזה לפי פשוטו בעלי המלאכה, אבל לפי מדרשם של חז"ל, מי היו החרש והמסגר? תלמידי החכמים שהיו בירושלים, שגלו יחד עם יהויכין, ומרדכי עצמו מהיה, הוא לא היה ילד קטן בגלות יהויכין, הוא היה אחד מיושבי לשכת הגזית. כלומר, הוא היה ממנהיגי הדור. ממנהיגי איזה דור? שקדם לחורבן, הדור שלפני החורבן. הוא היה ממנהיגיו של הדור הזה בארץ ישראל, בירושלים, בלשכת הגזית במקדש, והוא גלה לפרס. איך אפשר להגיד דבר כזה? אמרתי לכם, אצל חז"ל אחשוורוש לא מלך, כל הדף הזה לא היה קיים אצל חז"ל. אל תשאלו אותי איך זה קרה, וזה לא חשוב עכשיו, אבל אלה העובדות. עכשיו אנחנו שאלנו את השאלה הבאה. איך יש לפרש את זה שאסתר הולכת לתחרות מלכת היופי של פרס? איזה מין דבר זה? אז כתוב, ותילקח אסתר, והפרשנים בעקבות חז"ל אומרים שהיא נלקחה בעל כורחה. לא ברור. הסברתי בשיעור שעבר למה זה לא ברור הפרשנות הזאת. מה הסברתי? לא, לפתור את זה לקלות מה? לא, אבל גם מבחינה לשונית. העברית של בעל המגילה היא עברית מתורגמת. מה הוא חושב באמת? באיזה שפה הוא חושב? בפרסית. ולכן יש עברית שמנסה מאוד להיות עברית מקראית, קלאסית, אבל היא לא מצליחה. אחד הדברים המבדילים, לא דיברתי על זה משהו שעבר? אחד הדברים שמבדילים את העברית של מגילת אסתר מהעברית המקראית הנורמלית, הנורמלית, אני מתכוון של הספרים הקודמים, זה השימוש בבניין סביל לעומת השימוש בבניין פעיל. אז בואו ניקח פסוק כמו פרק, סוף פרק ב'. בימים ההם הוא מרדכי יושב בשער המלך קצף בקטן וטרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. בסדר גמור. ויוודע הדבר למרדכי. איך הדבר הזה היה נכתב בספר שמואל? לא, לא. וידע מרדכי את הדבר. בפועל, בבניין קל. ויוודע הדבר למרדכי, בניין סביל. ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. ארבעה פעלים בפסוק אחד כף ג' שהם פעלים בבניין סביל. ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו, ויכתב. איך היו כותבים את זה בעברית מקראית נורמלית? ויבקשו את הדבר וימצאוהו, ויתלו את שניהם על העץ, ויכתבו את הדבר בספר דברי הימים. ככה זה היה כתוב בעברית מקראית רגילה. העברית המקראית לא אוהבת
פעלים סבילים, אלא במקרים מסוימים, אבל באופן רגיל הפעלים הם... או תסתכלו רגע בלילה הוא נדדה שנת המלך, פרק ו' פסוק א'. בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. בעברית נורמלית של המקרא, מה היה צריך להיות כתוב פה? ויקראום לפני המלך. וימצא כתוב, במקום, וימצאו כתוב. וכן הלאה וכן הלאה, כל המגילה מלאה בצורות. עכשיו, חז"ל, שהיו רגישים לזה, אמרו, מה, איזה משמעות אפשר לתת לדבר הזה? למשל, והיו נקראים לפני המלך, מה חז"ל אומרים? מה? או משהו כזה, אני לא יודע, אבל זה נקרא מאליו. אבל זה דרשה שנובעת מזה שזה באמת סגנון לא נורמלי. בתנך לא, אין, לא משתמשים בסגנון כזה. לא, לא אומרים ויהיו נקראים, אלא ויקראום לפני המלך. ויהיו נקראים, אם בספר שמואל או מלכים היה כתוב ויהיו נקראים, היה מקום לדרשה של חז"ל, אבל במגילת אסתר, הפשט הוא הנטייה של בעל המגילה, כנראה שבפרסית זה כך, אני לא יודע. גם בעברית מדוברת. לא, מה פתאום, מי בעברית? תקשיב, אני אוהב בעניינים סבילים, האורחים הלשוניים שלי, זה האורחות הלשוניות שלי, מוחקים לי כל בניין סביל ושמות בניין פעיל. למרות, בניין סביל הוא לא אופייני לעברית, אבל כנראה לפרסית הוא כן אופייני, ומחבר המגילה שחושב פרסית, משתמש לאורך כל המגילה בבניינים סבילים. למה אני מעריך כל כך? בגלל שהפסוק... איזה פסוק אנחנו, על מה אנחנו מדברים? איזה פסוק זה? פרק ב' פסוק ח', ויהי בישמע דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה, ותילקח אסתר אל בית המלך, אל יד הגיא שומר אנשים. בעברית נורמלית היו כותבים, ויקח אותה הגיא שומר אנשים. זה לא שהיא נלקחה בעל כוחה, ותילקח פירושו, זה פשוט... סגנונה של המגילה. לא מתקבל על הדעת שלקחו נשים בעל כורחם, מתקבל על הדעת שהיו מספיק קופצות על המציאה וכאלה שהיו רוצות לעשות את זה, ולכן מהמילה ותילקח איננה ראיה. איננה ראיה למה? שלקחו אותה בעל כורחה, בייחוד כמו שאמרתי בשיעור שעבר, היו דרכים להתמודד עם זה. מה הדרך להתמודד עם זה שהצעתי בשיעור שעבר? לחתן אותה. לחתן אותה עם אברך משי יקר, בחור בישיבת גור, או בישיבת בלז, או בישיבת מעלה אדומים, מה זה משנה? וככה לפתור את הבעיה. אבל אם היו קובעים את זה בקהל, זה היה כתוב, ואיכו את אסתר בית המלך, ועדיין היא במצב של סביל, כי לקחו אותה. כן, אבל זה לא... זה נכון, אבל לקחו את כל הבנות. כל הבנות בא מישהו ולקח אותם. אבל זה לא אומר שהבת לא רצתה, או שאביה לא רצה. זה היה הנוהג. כלומר, הם לא באו בעצמם, אלא ארגנו להם לימוזינה, כמו בבחירות. אוקיי, זהו. אז בקיצור, הליכתה של אסתר אל מבחן הבנות של אחשוורוש, זה דבר תמוה. זה דבר אחד שאמרנו. דבר תמוע שני, זה המניעים של מרדכי שאמר לאסתר לא להגיד את עמה ואת מולדתה. בואו נראה כמה פעמים הדבר הזה חוזר בפרק ב'. פעם ראשונה, פסוק י', לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, נימוק, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. עוד פעם, כף. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי. ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו. הפרשנים מאוד מתלבטים בשאלה מה היו הסיבות שמרדכי לא אמר, לא, ציווה על אסתר שלא להגיד את עמה ואת מולדתה. ובין הסיבות שהם אומרים זה ש... לא יודע, תגידו אתם. למה הוא אמר לה לא להגיד את המוות מולדתה? אז מה?
ואם היו יודעים את המוות מולדתה, אז מה היה קורה? מה? פנטסטי. מה, יגידו, את יהודיה? תלכי מפה. יהודיה מלוכלכת. תלכי, לא רוצים אותך. פתרנו את הבעיה? אם היא נלקחה בעל כורחו של מרדכי ובעל כורחה של אסתר, שתגיד שהיא יהודיה ויגרשו אותה. איזה יופי. פתרון פשוט, לא צריך אפילו להתחתן בשביל זה. אולי לא רואים את זה כבעיה. תגיד שהיא תצאית למלוכה, ואז ישאירו אותה. זה דרשות. יש, יש. חזל אומרים, כן, שלא ידעו שהיא מצאצאי שאול. מה? היו אומרים, היהודיה מקדם אותה דווקא. זה מוזר, הניסיון ההיסטורי שלנו איננו מאשר את ההנחה שלך. בקיצור, קשה מאוד העניין הזה. מה היו המניעים? למה מרדכי ציווה עליה להסתיר את המוות מולדתה? טוב, היה לנו עוד שאלה, והיא, למה מרדכי לא השתחווה לאמן? ובזה הביא סכנה גדולה על בני עמו? כשאין בדבר הזה איסור להשתחוות לבשר ודם, אסור להשתחוות לפסל של עבודה זרה, אבל להשתחוות למלך, לתת לו כבוד, אנחנו מוצאים בתנך שהשתחוו גם למלכי אומות העולם וגם למלכי ישראל. אז למה לא? ואפילו מרדכי בעצמו בפרק ד' מה הוא מצווה על אסתר, תראו פרק ד' פסוק, מה, איזה פסוק? ח' ואת פצ'גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה, לבוא אל המלך. לא, הוא לא אומר להשתחוות, אני טעיתי. אבל זה מה שאסתר עושה בפועל, היא משתחווה למלך, זה הדבר מקובל. אז למה מרדכי נמנע מלהשתחוות לאמן וגורם בעצם לגזירת ההשמדה? איזה מין דבר זה? איזה חומרה זאת? בשביל איזה חומרה שלא כתובה בשולחן ארוך, מרדכי מסכן את כל עם ישראל. את כל הבעיות האלה אני הולך לפתור בהנחת עבודה פשוטה שאני לא יודע איך אפשר להתעלם ממנה, והיא הנחת העבודה הבאה. הסוציולוגים דנים בשאלה הבאה. כשמיעוט אתני חי בתוך רוב, סינים בארצות הברית, יוונים בארצות הברית, אירים בארצות הברית, לא יודע מה, מי שאתם רוצים, גם יהודים בארצות הברית, כמובן. והמיעוט הזה זוכה ליחס שוויוני ולשוויון זכויות. כמה זמן המיעוט הזה יכול להחזיק מעמד בלי להתבולל? התשובה היא כמה? לא, שלושה דורות. דור רביעי ישובו הנה. ישובו לרוב. דור רביעי כבר מתבולל. זה כמעט חוק. זה לא איזה תיאור. זה כמעט חוק. כלומר, אפשר לשמור על מסורת, דור אחד, שניים, שלושה דורות אפשר עוד לשמור על מסורת מתבדלת. אבל לאט לאט, המסורת של האבות, המסורת הלאומית הנבדלת, המסורת הזאת מתשתשת, והדור הרביעי כבר מתבולל לגמרי. הזהות שלו כבר היא הזהות של הרוב, והוא נוטש את הזהות העצמית שלו כמיעוט. זה דרכו של עולם. הרוב כופה את עצמו על המיעוט, לא על ידי כפייה של חוקים, אלא פשוט ככה זה עובד. ככה זה עובד. גם באמריקה. גם אצל היהודים באמריקה. כמה דורות היהודים נמצאים באמריקה? ברובם, אני לא מדבר על בודדים שנמצאים שם. שלושה, ארבעה דורות. רוב היהודים נמצאים באמריקה שלושה, ארבעה דורות, והם התבוללו. הם לא עתידים להתבולל, לא שלא תהיה טעות. הם התבוללו כבר. שלא יבלבלו את המוח עם מספרים כמו 6 מיליון יהודים באמריקה. זה שקר. אין 6 מיליון יהודים באמריקה. אולי מבחינה מתמטית, אני לא יודע, אבל אין. אתה תבוא אל יהודי אמריקאי שחי אני יודע, בסן פרנסיסקו או בניו יורק. ניו יורק שהיא עיר גדולה מלאה יהודים. אני חושב שזה העיר עם הכי הרבה יהודים בעולם.
אבל תבוא לסתם יהודי, לא אורתודוקסי, לא רפורמי, לא קונסרבטיבי, סתם יהודי. ותברר אצלו, במה הוא יהודי? סבא שלי היה יהודי, סבתא שלי הייתה יהודיה, אז גם אני יהודי. אז במה אתה יהודי? אני לא יהודי, אני אמריקאי. וככה רוב רובם של יהודי אמריקה. הם לא יהודים, הם אמריקאים. הם אמריקאים ממוצא יהודי, יש אמריקאים ממוצא סיני, ויש אמריקאים ממוצא אפרו-אמריקאי, כלומר אפריקני, ויש אמריקאים ממוצא יהודי. אמריקה זאת מדינה של הרבה מיעוטים, אבל כולם התגבשו בקור ההיתוך האמריקאי. והם אמריקאים בתודעתם, והם לא יהודים בתודעתם, ומדינת ישראל לא כל כך מעניינת אותם. זאת האמת המרה. 10% מיהודי אמריקה הם אורתודוקסים. וגם לאורתודוקסים המודרניים, מודרן אורתודוקס, רובצת סכנת ההתאמות באמריקה באופן ממשי. הם זנחו כבר את השפה העברית. בדור שלי עוד למדו בבתי הספר של המודרן אורתודוקס, למדו בעברית את לימודי הקודש. היום הם כבר לומדים את זה באנגלית. אתה לא יכול לשוחח איתם בעברית, הם כבר לא מדברים עברית. ואת כל לימודי היהדות שלהם הם עושים באנגלית. גמרא, חומש, הכל באנגלית. והם אמריקאים בתודעתם, אף על פי שהם הולכים עם כיפה עדיין. לא ברור שהדור הבא עוד בכלל יהיה לו איזושהי זיקה למסורת, לדת, למצוות, למדינת ישראל, לעם היהודי. ממש לא ברור העניין הזה. יש פה אמריקאים. אתה אמריקאי? אתה יכול לחלוק עליי או לאשר אותי? גם הישראלים הם אבל אין להם במי, זה ההבדל. אין פה במי להתבולל. היום אפשר להתבולל אפילו בלי להיות באמריקה. טוב, זה סוג אחר. שם זה יותר מסוכן. זה לא יותר מסוכן, זה כבר קרה. פה זה סכנה שיקרה ושם זה כבר קרה. טוב. עכשיו אני רוצה למה אני הקדמתי את ההקדמה הזאת? שזה עובד גם בעם היהודי. מה גרם לזה שהעם היהודי נשאר 2,000 שנה בגלות ולא התבולל? לא נתנו לו שוויון זכויות. במקום שנתנו שוויון זכויות, צ'יק, התחילה התבוללות. כבר בדור הראשון והשני. אבל בדור השלישי והרביעי כבר יהדות גרמניה, שהייתה יהדות מתבוללת. מה? מה פתאום? אולי על דעתך. היהודים בספרד היו נרדפים, לא רק בגירוש ספרד. מאות שנים לפני כן הם היו במצב מתמיד של רדיפה. לפעמים הם היו בהתרוממה קרנם, אבל זה שוויון זכויות. אבל דווקא היהודים בפרס נראה באימפריה הפרסית שהייתה מסוג מסוים של אמריקה, מדינה של 127 מדינות. מדינה רב תרבותית, מדינה רב לאומית. והיהודים מצבם היה טוב כנראה, היו להם שונאים, אנחנו, המגילה הזאת מתארת את השנאה ליהודים, אבל היו להם כנראה חיים טובים. ואני לא יודע אם שוויון זכויות, אבל כנראה כן, משהו כמו שוויון זכויות. איזה דור אנחנו? אמרנו? שלישי רביעי. משמעות הדבר שהיהודים בפרס התחילו להתבולל. הייתה התבוללות שם. אין בזה שום ספק. כי ככה המכניזם עובד של הגלות. של כל גלות, של כל עם. עכשיו, מי היהודים שאנחנו מדברים עליהם? היהודים שאנחנו מדברים עליהם הם אלה שבחרו להישאר בגלות גם כשהייתה הצהרת כורש לפני 60 שנה. זה לא הם, ההורים שלהם כבר בחרו להישאר בגלות. ואפילו כשחנכו את בית המקדש לפני 30 שנה, הם עדיין נשארו בגלות ולא עלו לארץ. כולל מי? מרדכי ואסתר. עכשיו שואלים חז"ל,
במסכת מגילה דף י"ב, מה הרקע המוסרי והדתי לגזרה שנגזרה על העם היהודי במגילת אסתר? וכך נאמר בברייתא, י"ב עמוד א' במסכת מגילה. שאלו תלמידיו את רשב"י, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל שבאותו הדור כליה? מי זה שונאיהם של ישראל? ישראל בעצמם. רשב"י היה מורה טוב, אמר להם, אמרו אתם. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. מי בדיוק נהנו מסעודתו של אותו רשע? היהודים בשושן, במשתה שבעה ימים, בפרק א', נהנו מסעודתו של אחשוורוש. זה כתוב? מה כתוב? מה כתוב? כתוב משהו. שהוא עשה משתה לכל העם הנמצאים בשושן, למי קטן ועד גדול. זה כולל את היהודים? או כן או לא. לא כתוב. לא כתוב שזה כולל את היהודים, גם לא כתוב שהיהודים נמנעו. אז התלמידים מניחים שהם השתתפו בסעודה הזאת, גם יהודי שושן. אמר להם, אם כן שבשושן יהרגו, שבכל העולם כולו אל יהרגו. אמרו לו, אמור אתה. אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם בספר דניאל בימי נבוכדנצר, שלפי חשבוננו לפני כמה זמן זה היה, לא לפי חשבונו של רשב"י, אבל לפי חשבוננו כמה זמן עבר מאז נבוכדנצר ועד עכשיו, 100 שנה. אמרו לו, וכי משוא פנים יש בדבר? כלומר, אם הם עבדו עבודה זרה והשתחוו לצלם, אז למה הקדוש ברוך הוא סולח להם ומציל את העם היהודי? אמר להם, הם לא עשו אלא לפנים, כלומר, הם לא התכוונו באמת לעבוד עבודה זרה, הם השתחוו לצלם, אבל בליבם הם המשיכו לעבוד את השם, אף הקדוש ברוך הוא לא עשה עמם אלא לפנים. כלומר, גם הקדוש ברוך הוא העניש אותם בכאילו, אבל באמת הוא לא נתן להשמיד אותם, כי הם לא חטאו מתוך יצר של עבודה זרה, אלא חטאו בגלל האונס, שגם אונס הוא לא בסדר, כי מה ההלכה היא? הלכה קדומה, שבעבודה זרה יהרג ואל יעבור. אבל אז הם עשו את זה כלפי חוץ, גם הקדוש ברוך הוא עשה את זה כלפי חוץ. מסיים את הגמרא, והיינו דכתיב כי לא עינה מליבו. זה פסוק באיכה, שאומר, הקדוש ברוך הוא לא נותן עונש סתם מליבו, אלא אם הוא נותן עונש, יש לזה סיבה. הרי אנחנו רואים שהטריד את רשב"י והטריד את תלמידיו, והטרידה השאלה, מה הרקע למגילה, הרקע המוסרי דתי. פעם חשבתי שאולי הרקע באמת לא צריך לחפש רקע. כי זה בדיוק מה שהמגילה באה לומר, שהיהודים בגלות נמצאים בסכנה אימננטית שאיננה תלויה במעשיהם. הם יכולים להיות צדיקים גמורים, אבל הגלות היא מקום סכנה, הגלות היא מקום שבו הקרקע יכולה להישמט מתחת רגליהם של היהודים. אבל זה רק צד אחד של האירוע. הצד השני זה שהקדוש ברוך הוא אומר לבניו, אף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהים. כלומר, גם בגלות ההשגחה האלוהית לא עוזבת את עם ישראל. אבל הסכנה לא תלויה במעשים. כך חשבתי לתרץ את השאלה, אבל רשב"י לא מקבל את זה. רשב"י אומר, כי לא עינה מליבו. הקדוש ברוך הוא לא מביא על עם ישראל פורענות סתם, אלא יש לזה סיבה גם ביותם בגלות. עקרונות השכר והעונש קיימים בעם ישראל גם בגלות. זה מה שאומרת הגמרא פה. עכשיו צריך להגיד על שתי התשובות, כן רונן? על מה? על מה חשבו חגג? אתה יכול להוסיף את זה, זה כמובן לא, מבחינה היסטורית זה בלתי אפשרי. אבל זה חלק מהבעיה של... כן, עכשיו רבותיי, אז מה אמרנו? כן, עקרונות השכר והעונש, אומרת הגמרא, חלים גם על העם היהודי כשהוא בגלות. יש שכר ויש עונש. ואם יש גזרה, צריך לחפש סיבה. למה נגזרה הגזרה? אבל צריך לומר ששתי התשובות שנתנו בגמרא, כלומר, תשובתם של תלמידי רשב"י לא כתובה. צריך לומר את זה ביתר הרחבה. העם היהודי במגילת אסתר
איננו דמות משמעותית. למרות שכל המגילה היא על גורלו של העם הזה, אבל העם כשלעצמו לא מתואר. לא בהתנהגות חיובית ולא בהתנהגות שלילית. העם הוא המושא שעל גביו מתרחשת העלילה, אבל הוא לא הנושא. מי נושא על גביו את עלילת המגילה? מרדכי, אסתר, המן, חשברוש, אלה הגיבורים. ולא עם ישראל. ולתלות את הכל בהתנהגות של העם, אם זה באמת ככה, זה, מי אמר את זה שהעם אחראי על הגזרה הזאת, העם באותו דור? מי אמר את זה? התלמידים, כן? אם זה היה ככה, כל העיצוב של המגילה היה צריך להיות אחר. מה? היה צריך בפרק א', למשל, אם באמת הם צודקים, שהחטא היה שנהנו מסעודתו של אותו רשע, אז היה צריך להיות תיאור של הדבר הזה. עם ביקורת. ויודעים לבקר, כן? לא כתוב בכלל שהעם השתתף בסעודה, גם לא כתוב שהוא לא השתתף, אבל לא יכול, אי אפשר לתלות את החטא במשהו שלא כתוב במגילה. ולגבי הצלם של נבוכדנצר, זה בכלל, זה דרש רחוק מאוד. לא רק שזה לא כתוב במגילה ולא רמוז במגילה, זה, לא, זה רחוק דורות מהמגילה לפי החשבון ההיסטורי שלנו. כן? הם לא יודעים. מתחיל רק בפרק ג'. אני חושב שהביקורת הזאת היא שבעצם אין חושב לומר שדווקא היהודים אחו, כי היהודים כבר היו פרסים. זה עצמו תגיד, שהיהודים כבר הפכו להיות פרסים. אבל לא יכול להיות שזה לא יכול להיות שזה המפתח לאירועים במגילה, והמגילה תשתוק. היא לא מדברת אל העם בכלל. נו, אז מה? המנגינה הזאת היא לא לפי הפשט. למה היא לא לפי הפשט? כי ברור, כלי המקדש בימי החשברוש כבר היו במקדש ושרתו בהם, כורש נתן אותם לעולים הראשונים, לשש בצר. שוב, אני אומר, אין טעם לחזור. התפיסה ההיסטורית של חז"ל את האירועים במגילה היא פשוט לא עומדת ב... אז מה יש לנו לומר? מי הגיבורים שלגביהם אנחנו צריכים לשאול את השאלה הזאת? מרדכי ואסתר כמובן. ואז אנחנו מגיעים אל פרק ב' פסוק ה' ופוגשים איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי. מרדכי זה לא שם עברי, לעומת יאיר, שמעי וקיש, שהם שמות עבריים מהתנך. אנחנו שואלים, איזה שם זה מרדכי? חז"ל לא ידעו, אבל כל החוקרים בימינו אומרים, זה שם בבלי, אלילי, מרדוק. הוא האל הבבלי הראשי, ראש הפנתיאון הבבלי. ומרדכי קרוי על שמו של האל הראשי הבבלי. שמעתם? אנחנו ממשיכים וקוראים, והי אומן פסוק זין, והי אומן את הדסה, הדסה זה שם יפה, עברי. הדסים מוזכרים בתנך, בספר זכריה ואולי בעוד מקומות, ושמה הדסה, שם יפה מאוד. היא אסתר, בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת מאה, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבד. טוב, אסתר זה לא שם עברי, אז יש לה שם עברי ושם לועזי. השם הלועזי אסתר, מאיפה הוא בא? אשתר. רוב החוקרים דעתם שזה השם אשתר, שהיא אלילה. אלילת פריון, נמצאת גם אצל הכנענים, אשתורת, גם אצל הבבלים, אשתר, גם אצל הפר... בקיצור, אשתר ומרדכי, איזה צמד חמד, האל הבבלי הראשי מרדוק, והאלילה הבבלית אשתר, אלה שני גיבורי המגילה. אבל ככה ההורים קראו, אבל לאסתר לא. אבא שלה, שהיה לו שם מאוד יפה, שם תנכי, מה השם אביה? אביחיל, כנראה נתן לה בלידתה, עלה לתורה עדיין, וקרא לה הדסה. אז מי קרא לה אשתר, אסתר? מי שאימץ אותה לבת, אחרי מות אביה ואימא, מתקבל מאוד על הדעת. מי זה? כי מרדכי יש לו שם אלילי, אז הוא רצה שגם לאסתר יהיה שם אלילי. הוא לא רצה שיקראו לה הדסה.
וחוץ לזה, אם יקראו לה הדסה, איך הוא יוכל להגיד לה שלא תגיד את המוות מולדתה? כולם יגידו, איפה השם הדסה? זה בית החולים הדסה, אז את מישראל, מירושלים, מעין כרם. אי אפשר להסתדר עם השם הדסה בבית המלך. אז הוא שינה לה את שמה, לאסתר, שם אלילי למופת. מה המשמעות של מה שאנחנו אומרים? המשמעות היא שמרדכי ואסתר בתחילת המגילה הם שני יהודים מתבוללים. מתבוללים קשות, לא מתבוללים במובן הם רוצים לא רק להשתלב במלכות פרס, בהוויה הפרסית, אלא הם רוצים, מה? להסתיר את מוצאם. וכשיש תחרות מי תהיה המלכה, מרדכי דוחף את אסתר ללכת. ואומר לה, אבל אל תגלי את מוצאך. כי זה יפריע לך. יפריע לך להתקדם. אל תגלי שאת יהודייה. יש לך, נתתי לך שם יפה, אסתר, תלכי איתו, אל תגידי שאת הדסה. זה המניעים. זה כל כך פשוט שאבן עזרא אומר את זה באחד מפירושיו. ומבקר את זה, ואומר, אם כך הוא לא נהג כשורה, כשהוא אמר לה לא להגיד את המוות מולדתה. אבל זה לא, הביקורת הוא לא נהג כשורה, היא לא ביקורת, נכונה. זה, מתארים לנו פה שני יהודים מתבוללים, שמתכחשים לזהות שלהם ומנסים להסתיר אותה ולהתקדם בשלטון הפרסי. עכשיו בואו נראה מה יש לנו לומר על מרדכי בעצמו. אסתר משתלבת בזה, מוצאת חן בעיני כל רואה, מתקדמת והופכת להיות כידוע מלכת פרס. מה עם מרדכי? מה המקצוע שלו? מה זה יושב בשער המלך? מה? לא שופט. שער המלך בפרס בשושן זה לא שער, באמת זה מבנה. זה קריית הממשלה. בשער המלך היה מבנים, היו מבנים. זה לא היה עיר קטנה שושן. זאת הייתה עיר ממלכה. ובשער המלך היה כינוי לבניין הממשלה. ומי יושב בשער המלך? עבדי המלך. כמה פעמים עבדי המלך היושבים בשער המלך? מה הם עבדי המלך? פקידיו, שריו, כל המנגנון הממשלתי. כלומר, מרדכי חי בפרס לא כישיב ובוחר. אברך, רב, מורה הוראה. הוא פקיד בממשל הפרסי. ויודעים עליו שהוא יהודי? לא יודעים עליו שהוא יהודי. למה לא יודעים עליו שהוא יהודי? כי הוא לא, מאותה סיבה שהוא אמר לאסתר לא להגיד את המוות מולדתה, גם הוא לא אומר את המוות מולדתו. זה יפריע לו להתקדם. הוא כבר ארבעה דורות, הוא דור רביעי בפרס. וקוראים לו מרדכי. והוא רוצה להתקדם בהיררכיה הפרסית, ולכן הוא לא מגלה, איך אני יודע שהוא לא, שלא יודעים עליו שהוא יהודי? מה? תראו את פרק ג'. בפרק ג' מרדכי לא קורא ולא משתחווה, תכף נשאל את מה שכל אחד מכם רוצה לשאול. מה אכפת לו לכרוע ולהשתחוות לאמן? מיד נשאל את זה. אבל החברים שלו, אגב, על מי הייתה הגזרה להשתחוות לאמן? לא על כל העם, רק על עבדי המלך היושבים בשער המלך. איך זה כתוב? נתחיל את פרק ג' מההתחלה. אחר הדברים האלה גידל המלך החשבוש תמן בן המדתה הגקי והינסהו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, רק הם, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי, שהיה גם הוא מעבדי המלך היושבים בשער המלך, איפה זה כתוב? איפה כתוב לפני כן שמרדכי ישב בשער המלך? איפה? בכף א', איפה? עוד לפני כף א'? לא, כף א', בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש. אז הוא יושב בשער המלך. אז לכן הגזרה להשתחוות לאמן חלה על מרדכי, כי הוא מעבדי המלך היושבים בשער המלך.
ויאמרו עובדי המלך פסוק ג', ויאמרו עובדי המלך אשר בשער המלך לנוראים, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? הוא לא עונה להם. ויהי באומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו לאמן לראות, יעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. קרתה לו איזו תאונה. התחילו לנדנד לנדנד, ואז ביום אחד הוא אמר, אתם יודעים למה אני לא משתחווה? כי אני יהודי. תאונת עבודה. והם רצים לאמן, ואומרים לו, אתה יודע למה מרדכי הזה לא משתחווה לך? שואל אמן, באמת למה? כי הוא יהודי. זאת הייתה הפתעה. כלומר, עד הרגע הזה, מרדכי לא יגיד לאף אחד שהוא יהודי, אבל פה כי יגיד להם אשר הוא יהודי, יצא לו. והם רצים עם זה אל המן, ואז המן אומר, אם זה היהודי, אז עכשיו נתחשבן עם כל העם היהודי. פרט של אגירת רוח. אז עכשיו קודם כל אנחנו שואלים, למה מרדכי לא קרא ולא השתחווה אם הוא יהודי מתבולל? אני אזכיר אותו דבר הגורה ביותר של עבודה זרה, שזה כאילו נחרק ב... איזה עבודה זרה? להשתחוות לשר או למלך זה עבודה זרה? חז"ל באחד המדרשים שלהם שהתלבטו בשאלה הזאת, ענו את התשובה שלך, שאמן תלה עבודה זרה על צווארו, ולכן מרדכי לא... אבל זה דרש, כלומר, זה חז"ל אומרים מכוח הקושייה. למה הוא לא השתחווה? כי היה לו למען עבודה זרה. זה לא כתוב. הכוונה שלי שהוא, ברור שהוא לא ידע שולחן ערוך, אלא הכוונה שאומרו לו לכאורה ולהשתחוות, אז בעצם, למי אני סוגד? מה, אני סוגד לאמן? מה פתאום? אני סוגד למישהו אחר? מי מישהו אחר? רק לאמן. יש לו איזשהו... רק לאמן, מה... יש לו שם של אליל. למי יש שם של אליל? כן, אתה מחמיר בחומרה של יכולת עבודה זרה. בקיצור, לא רק שאין כאן קושייה, אלא יש כאן תירוץ. אם מרדכי היה כמו בהגדה של ילדותי, שהוא מצויר עם שטריימל, אם הוא היה יהודי עם שטריימל, הוא בוודאי היה קורא ומשתחווה לאמן, בגלל שהוא היה לומד הלכה והיה יודע, וזה מה שחז"ל התקשו בו, כי לדידם מרדכי היה עם שטריימל. אז למה הוא לא השתחווה לאמן? אין בזה שום איסור. והביא סכנה על בני ישראל. איזה מין התנהגות לא אחראית זאת. זאת קושייה. זאת באמת קושייה. אבל אם מרדכי יהודי מתבולל, אז הוא לא יודע את השולחן ערוך. רגע, הוא אמר, עם הארץ. הוא לא יודע מה כתוב בשולחן ערוך. אז למה? טוב, בסדר, הוא לא יודע. אבל למה הוא לא קורא ולא משתחווה? מה זה מפריע לו? רגע, תוריד את היד. כאן אנחנו עומדים לפני נקודה מאוד חשובה ורגישה. הוא אמנם דור רביעי לגלות, והוא אמנם יהודי מתבולל שכל עניינו להתקדם בשלטון הפרסי, והוא מסתיר את יהדותו, אבל יש בו איזשהו זיק יהודי, איזושהי גאווה. אבל אנחנו צריכים להסביר את זה. המן מכונה בהמשך המגילה צורר היהודים. אין שום ספק ששנאתו ליהודים קדמה לסיפור הזה. הרי זה לא יכול להיות שבגלל שמרדכי לא השתחווה ואמרו לו שמרדכי יהודי, אז הוא אומר, טוב, אז אני הולך להשמיד את העם היהודי. הרצון שלו להשמיד את העם היהודי קדמה. מה שהצית את התבערה הייתה התנהגותו של מרדכי. אבל השנאה בוודאי קדמה, תראו, הוא יודע, הוא אומר, ישנו עם אחד מפוזר, הוא יודע לתאר את העם היהודי בנאום אנטישמי קלאסי. הוא צורר היהודים. ואז מרדכי אומר, נכון שאני מסתיר את יהדותי, ואני רוצה להתקדם בשלטון הפרסי, אבל להשתחוות לאנטישמי הזה, לשונא היהודים הזה, זה אחד יותר מדי. ואיזו נקודה פנימית יהודית אומרת לו, אני יהודי ואני לא אשתחווה לצורר הזה. לא בא בחשבון. כשלימדתי את זה באחת הפעמים במכללה, אז יהודי אחד רם בישיבה תיכונית הצביע ואמר, יש לי סיפור שמאשר את התזה שלך. אמרתי לו, מה הסיפור? אומר, חבר חילוני שלי חזר מהודו וסיפר לי את הסיפור הבא. הוא הלך לאיזשהו אשרם בהודו שנודע לתהילה בין הישראלים שהגורו באשרם הזה הוא ראוי ל... להתחנך אצלו, ללמוד אצלו, אני לא יודע מה. יושבים כולם במעגל, מסביב, במרכז יושב הגורו, קטורת עולה, אני לא יודע מה,
ולפני שמתחילים את השיעור, או את ה... לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, אני לא יודע, אולי הוא יודע לקרוא לזה, אז כולם עוצמים את העיניים ומשתחווים. לגורו כביטוי תודה על, על זה שהוא מוכן ללמד אותם את תורתו. והחבר שלי אומר לי, ואתה חושב שאני פרייר? אני לא עצמתי את העיניים, פקחתי את העיניים ולא השתחוויתי. ומה ראיתי? שעוד שלושה ישראלים עשו בדיוק אותו דבר. אז אומר, מי מגיע לאשרם בהודו? איזה סוג של יהודים? אני מקווה שלא אתם. מגיעים לשם אנשים שבאמת רחוקים מאוד מהיהדות, מהמסורת, מההלכה, ממה שאתם רוצים. אבל כשצריך להשתחוות, לא לצורר, לא לגוי כמו אמן, להשתחוות לאיזה גורו שהוא בטח גוי חביב ונחמד ומלא תורה ויראת שמיים, צריך להשתחוות לו, פתאום איזה זיק יהודי אומר להם, אנחנו נעצום את העיניים, אני אשתחווה לו כמו כל הגויים האלה? לא יקום ולא יהיה. אז הסיפור הזה הוא משל למה שאנחנו אומרים על מרדכי ביתר סט. כי מרדכי הוא מצד אחד יותר מתבולל מהבחורים באשרם, מצד שני, המן הוא לא גורו. המן הוא אנטישמי עם קבלות, צורר היהודים. ומרדכי אומר, אני לא משתחווה לו. זה לא אומר שאני הולך לגלות את הסוד, שאני יהודי? אולי לא ישימו לב, אבל אני לא אשתחווה לו. אבל הם כן שמים לב, והם שואלים אותו, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? לא רוצה להגיד לכם. למחרת הם שוב שואלים, מדוע אתה עובר את מצוות? יום יום מנדנדים, לא, עד שבסוף אומר, תעזבו אותי, אני יהודי. ונראה שהתשובה הזאת מובנת להם. ברגע שהוא אמר שהוא יהודי, הם עוזבים אותו. זה מובן להם, שיהודי לא ישתחווה לאמן. עכשיו, זאת, אמרתי שזאת הייתה תאונת עבודה, אבל זה לא לגמרי היה תאונת עבודה, כי באמת הוא לא השתחווה לאמן בגלל שהוא יהודי. זה היה אכפת לו. היהדות בנקודה הזאת הייתה גורם שמכתיב לו את התנהגותו. לשאול אותו, מה, אבל זה לא כתוב בהלכה, מותר להשתחוות? מה, זה לא רלוונטי בכלל השאלות האלה. בכלל לא רלוונטי. עכשיו, אתם זוכרים את השיעור שניתן לא לפני הרבה זמן על יוסף ואשת פוטיפר? כן? אתם יודעים שיש קשרים בין סיפור יוסף ומגילת אסתר, קשרים רחבים, מפורטים וכולי. אחד הקשרים האלה זה הפסוק שראינו, פסוק ד' בפרק ג'. והיא כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם. זה כמעט מילה במילה, פסוק שלקוח מפרשת אשת פוטיפר. תזכירו לי. והיא כאומרה אליו יום יום ולא לא, והיא כאומרה אליו יום יום ולא שמע אליה. מילה במילה כמעט. כלומר בהתאמה, זה זכר, זה נקבה. וזה אומר שיוסף עמד בניסיון, נכון? מה הייתה התוצאה של זה שהוא עמד בניסיון המתמשך עם אשת פוטיפר? הוא הגיע לבית סוהר. שאלנו, זו תורה וזה שכרה? שאלנו? ומה ענינו? לא על זה שהוא עמד בניסיון הוא נענש, אלא על זה שהוא בכלל הכניס את עצמו לניסיון הזה. גרם לניסיון הזה בהתבוללותו בתוך החברה המצרית, כשהוא מייפה את שערו ומתקשט ומתחיל להרגיש את עצמו מצרי, עד כדי שהוא עמד לבוא על אשת אדוניו באותו היום שלא היה אף אחד בבית, אבל ברגע האחרון נראתה לו דמות יוקנו של אביו בחלון, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, עמדת, אם לא היית עומד בניסיון, מה אומר לו אביו בחלון? שמך היה נמחק מאבני החושן. היית לגמרי, לא היית נענש, לא היית מגיע לבית סוהר, כי כבר הייתי מתייאש ממך. אבל עמדת בניסיון, אז אתה עוד משלנו. אבל עכשיו צריך לדון אותך על מה? על מה שגרם לך את הניסיון הזה, וזה המחשבות שלך שאתה מצרי, וההתנהגות המצרית שלך, ועל זה שגרמת לניסיון הזה להתקיים בכלל.
כך זה היה הסיכום של מה שאמרנו בסיפור, כן? תמצאתי נאמנה את השיעור? עכשיו, כשהמחבר של המגילה משתמש באותו דבר בפרק ג', מה הוא רוצה לומר לנו? מרדכי המתבולל בחברה הפרסית עומד בניסיון מתמיד בקשר ליהדותו, האם הוא השתחווה לאמן? נראתה לו דמות דיוקנו של סבו, שמעי או קיש, ואמרה לו ככה, מרדכי, אם תשתחווה לאמן, שמך ימחק מתולדות ישראל, מספרם של ישראל. זהו, זה יהיה הסוף שלך. אתה גוי גמור. אבל אם תעמוד בניסיון, ומה? ולא תשתחווה לאמן, ולא תשאל הנודים של חבריך לעבודה, המדברים אליך כמו אשת פוטיפר, יום יום הם אומרים לך, למה אתה לא משתחווה? תשתחווה. למה אתה עובר על גזרת המלך? תקיים את החוק. אם אתה באמת תעמוד בניסיון, ותגיד להם למה אתה לא משתחווה, כי אתה יהודי, שזה מקביל אצל יוסף למה? למה זה מקביל אצל יוסף שהוא דוחה את אשת פוטיפר? לא, לא, הנאום שלו בהתחלה, כשהוא אומר לה, איך אני אעשה את הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים? אם אתה תגיד להם שאתה יהודי ותמשיך לעמוד בניסיון, אז אתה עדיין שייך לעם. ואז צריך לעשות גזירה לעם היהודי כמובן. למה? מה זה מקביל? מה זה מקביל לגזירה לעם היהודי? לבור. להשלחת יוסף לבור. כלומר, לא הבנת. שני הסיפורים הם ממש מדהימים. הדמיון בין הסיפור על יוסף לבין הסיפור על מרדכי הוא מדהים. אתה כל הזמן... אני יודע כך הוא בעצם מביא את אותו הניסיון אחורה. נכון. תכף נרחיב את זה. כלומר, בעצם בעל המגילה רוצה לומר לנו, הוא עומד, מרדכי עומד בניסיון של יוסף. האם להתבולל בחברה הפרסית עד הסוף? או לצאת ממנה ברגע האחרון. הוא יוצא ברגע האחרון. הוא עומד, קודם כל הוא עומד בניסיון מתמשך, אבל עדיין הוא לא, זה לא סופי, כי הוא לא מגלה את הסיבה לעמידתו בניסיון. ברגע שהוא אומר, אני יהודי, זה מסביר את עמידתו בניסיון, זה מהפך. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני צריך לדון אותך. מה לדון אותך? מה הבור של מרדכי, הבור בית הסוהר שאליו מושלח מרדכי? הגזרה לעם היהודי. גזרת ההשמדה לעם היהודי. כלומר, על השאלה שפרק ג' מעורר, זו תורה וזו שכרה, גם פה היא מתעוררת באמת. מרדכי שומר על הזיק היהודי, על הגאווה היהודית הפנימית, ולא משתחווה לאמן, לשבחו הזה. והוא מנמק את זה בזה שהוא יהודי, זה לשבחו. כן, זה לשבחו. אבל עכשיו צריך לטפל בבעיה השורשית של ההתבוללות. על השאלה אם כן, למה נגזרה הגזרה? התשובה היא לא העם היהודי שהשתתף במשתה בשושן שזה לא כתוב, אלא מה שכתוב במגילה. מה כתוב במגילה? הדמויות המרכזיות במגילה הם אלה שמתבוללות. מרדכי ואסתר. ברור שהן רק מייצגות. אנחנו אמרנו שהתופעה היא תופעה רחבה, אבל התופעה הזאת היא שמביאה את הגזרה על העם היהודי. זה החטא. ההידבקות בגלות פרס, ההתאמות בחברה הפרסית, תשטוש הזהות היהודית, כל הדברים האלה, זה החטא. והחטא הזה מודגם על ידי גיבורי המגילה. על ידי מרדכי ואסתר. וזה מה שמביא את הפורענות. האם כל העם היהודי חטא בחטא הזה? אני לא חושב. איך אני יודע שזה לא נכון, שלא כל העם היהודי התבולל? איך? לא, אלה בארץ ישראל, ודאי, אבל אלה שבפרס. זה אפשר להגיד שזה כבר החזרה בתשובה. אבל איך אני יודע? מהנאום של אמן. אמן מתאר את העם היהודי דווקא בצורה חיובית מבחינתנו. מה הכוונה? מתאר מנחם המפרץ.
הם, יש להם דתות משלהם וחוקים משלהם, זה דווקא בסדר גמור מבחינת השכר. אבל כנגד התיאור של המן, אנחנו מקבלים את התיאור של מרדכי ואסתר, שהוא לא מתאים לזה, בכלל לא מתאים לזה. יש הרבה יהודים כמו מרדכי ואסתר שנבלעו ונטמעו בחברה הפרסית ואולי גם רוצים להתקדם בה ומסתירים את יהדותם. עליהם בא העונש, על ההתנהגות הזאת בא העונש. אגב, גם במאה ה-20, האנטישמיות הנאצית לא נבעה מההתנהגות של היהודים בשטטל במזרח אירופה. ממה היא נבעה? מה הצית את האנטישמיות הנאצית הגרמנית? ההתבוללות של יהדות גרמניה. האמנציפציה שניתנה ליהודי גרמניה, שגרמה להם להשתלב בחברה הגרמנית, ולהתקדם באופן מטאורי, ולהגיע לכל המשרות שהגרמנים חשבו שזה שלהם, עורכי דין, רופאים, כי פרופסורים לא נתנו להם להיות, ודיפלומטים לא, ואנשי צבא לא, אבל מה שכן נתנו ליהודים לעשות בגרמניה, היהודים מיד השתלטו על המקצועות האלה. זה גרם לשנאה אדירה ליהודי גרמניה, והיא שעמדה ביסוד הנאציזם. לא אלה של, לא הגטאות של מזרח אירופה, אלא ההשתלבות של יהודי גרמניה, היא שהציתה את האנטישמיות ואת תוכנית ההשמדה של היהודים. אחרי שתוכנית ההשמדה תוכננה, היא כבר לא הבדילה בין צדיק לרשע, אלא נגעה לכל היהודים. זה מה שקורה במגילה. אז על השאלות ששאלנו, זה לא שמצאנו תשובה, אלא השאלות הן לא נכונות מלכתחילה. מה היו השאלות? איך אסתר ניתנה לזה? היא לא ניתנה, היא נשלחה. למה אסתר צוותה לא להגיד את המוות מולדתה? אין שאלה בכלל. גם מרדכי לא הגיד את המוות מולדתו. זאת הייתה מדיניות ההתכחשות לזהות היהודית. השאלה לא מתחילה בכלל. אז מה קורה בהמשך המגילה? או נשאל בלשון הגמרא. אז למה, וכי מסו פנים יש בדבר? אם היו מתבוללים והיה ראוי לגזור על העם היהודי כליה בגלל ההתבוללות, ממה באה הצלה? מהחזרה בתשובה של מי? של מרדכי ואסתר. פרק ג' מיד, גם כל העם, אבל העם אמרתי לך הוא לא גיבור במגילה, הוא צל. תראו מה קורה למרדכי. אחרי שמרדכי סיבך את עמו תסבוכת איומה ונוראה בהתנהגות שלו, כמו שיוסף סיבך את עצמו בזה שהוא עמד בניסיון, ההשוואה היא מדהימה. ההשוואה בין סיפור יוסף ואשת פוטיפר לבין פרק ג' במגילה היא פשוט מדהימה. אז אחרי תראו מה קורה למרדכי. לכאורה הוא היה צריך להתחרט על זה שהוא גילה שהוא יהודי, אבל מרדכי, בפרק ד' כתוב פסוק א', ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מאיפה הוא ידע את כל אשר נעשה בחדרי חדרים? זה המקצוע שלו. מאיפה הוא ידע שבקטן ותר שרוצים לשלוח יד במלך? כמעט הייתי אומר שאם היינו רוצים למקם את התפקיד של מרדכי בשלטון הפרסי, היינו אומרים, מה התפקיד שלו? שבק. התפקיד המרכזי של השבק פעם היה לגלות חתרנות מדינית בתוך מדינת ישראל, אתם יודעים? זה היה התפקיד המרכזי של השבק. היום זה השתנה קצת, אבל עדיין, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ותראו את תגובתו של מרדכי בפסוק א', ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש סק ואפר, וייצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. מה אפשר להגיד על הפסוק הזה? מה זה חזר בתשובה? באיזה נקודה? מה, באיזה נקודה הוא חזר בתשובה? מה שהוא הסתיר, הוא מגלה. ואיך הוא מגלה? לא בחצי פה, אני יהודי, כמו שהוא אמר קודם לחבריו היושבים בשער המלך. בפרסיה הכי גדולה שאפשר. הוא מתאבל על המצב, על הגזרה. הוא כולו מלא צער על בני עמו. הוא עבר פה מהפך של 180 מעלות. ובפרהסיה הוא מגלה את יהדותו.
בואו נמשיך ונקרא את פרק דלית. ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. אז הוא לא יכול להיכנס לשער המלך. אז הוא מגיע עד שער המלך. עד לפני שער המלך. למה? מה הוא מחפש שם? מה? מה הוא מחפש שם? מה? את אסתר. הוא רוצה שאסתר תדע עליו. עכשיו, תבינו מה הוא הולך לעשות בפרק ד'. לגייס את אסתר למפעל ההצלה של העם היהודי. אבל אסתר הוא ציווה עליה לא להגיד את המוות מולדתה. מה הוא צריך עכשיו למשוך את אסתר אליו בלי שהוא יכול להיפגש את הפנים אל פנים? באמצעות מטווחים הוא צריך להחזיר אותה בתשובה אל אותו מקום שהוא נמצא בו עכשיו. ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך בדתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. ותבון הנערות אסתר וסריסיה ויגידו לה. מה ויגידו לה? מה? שמרדכי פתאום יהודי. לא, הם עוד לא יודעים. מה? זה כנראה מה שאומרים. אוקיי, שדודה לובש שק ואפר לפני שער העיר. ותתחלחל המלכה מאוד. היא לא מתחלחלת מהגזרה שהיא עוד לא יודעת עליה. היא מתחלחלת מזה שמרדכי השתגע. מבחינתה מרדכי השתגע. היא עוד לא יודעת סיבות לזה, אבל היא אומרת, זה לא מובן. קודם כל, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. טוב, אז צריך לברר מה קורה פה. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי לרחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פצ'גן כתב הדעת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו. כל זה כמובן נובע ממה? זה שהוא יכול להראות את כל המסמכים האלה? הוא צילם אותם במשרד, בשער המלך. להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה, לבוא אל המלך, להתחנן לו, ולבקש מלפניו על עמה. מה פירוש על עמה? הרי הוא ציווה עליה להגיד שלא לגלות את עמה. עכשיו הוא אומר, זהו, המדיניות השתנתה. את מתבקשת לא רק להגיד את עמך, אלא להשתדל בעד עמך. ויבוא אתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. וכאן אחת ההפתעות הגדולות של המגילה, אני לא יודע אם בשיעור שעבר הקשינו את זה. ותאמר אסתר לאתך ותצווהו אל מרדכי. כל עובדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא ייקרא אחת דתו להמית. לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחייו, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. מה משמעות התשובה של אסתר? סירוב. סירוב. אסתר הצדקת שכל בנותינו התחפשו לאסתר המלכה מסרבת לבקשה, לדרישה, להציל את העם היהודי? כן, כי היא לא מבינה מה עובר על הדוד שלה. דוד שלה ציווה אותה להסתיר את יהדותה, ועכשיו הוא מצווה עליה ההפך? ועוד לסכן את עצמה בשביל זה? זה החינוך שהיא קיבלה אצלו עד היום? היא לא מבינה. אז היא מסרבת. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ותראו איך מרדכי מושך את אסתר. הוא חייב במילים ספורות לחולל אצל אסתר את המהפך שקרה בו. היא חניכה שלו, אבל הוא לא יכול לדבר איתה באריכות. הוא חייב באמצעות התח לשנות את כל השקפת עולמה. אני אוסיף שיכול להיות שזאת השקפת עולמה שבאה לה ממרדכי, אבל אולי ביסודה יש לה עוד איזו השקפת עולם מההורים שלה, שמתו כשהיא הייתה צעירה, אביחיל שקרא לה הדסה. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, שזה בעצם מה שהיא כן דמתה בנפשה. וזה מה שהוא חינך אותה. להימלט בית המלך מכל הידועים. לא היה צריך להימלט. להימלט לא במובן הפיזי, אלא להימלט מבחינה תודעתית. כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? יכול להיות שהגעתך למלכות שנעשתה בצורה לא חוקית ולא רצויה, אבל הגעת, אולי לשם כך הגעת. זה התיקון למעשה ההתבוללות,
שתנצלי את מעמדך ותצילי את בני עמך. אם אני... אתם תובדו. כלומר, תאנשו. תמותו. כעונש על זה שאתם מנסים להימלט מגורלות של העם היהודי. תקשיבו, הנאום הזה של מרדכי הוא תמצית החזרה בתשובה של היהודי המתבולל. אתם יודעים כמה יהודים מתבוללים חזרו בתשובה? לא במובן הדתי הטכני, אלא במובן הזה שהמאורעות של המאה ה-20, השואה, תקומת המדינה, החזירו אותם בכל נפשם ובכל מעודם אל עם ישראל. וזה מה שקורה למרדכי. ועכשיו הוא צריך לגרור אחריו את אסתר, ובאמת אי אפשר לחשוב על נאום שמתמצת את החזרה בתשובה יותר מהנאום הזה. ובאמת זה מצליח. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. ויעבור מרדכי, מה פירוש ויעבור מרדכי? משער המלך, ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. עכשיו, הוא פועל בשירותה של אסתר פעולה דתית, כי אין משמעות אחרת לקביעות צום ולשלושה ימים, אלא תפילה אל השם אלוהי ישראל, שיעזור לאסתר בהצלת עמו, עמו של השם. והוא עושה את דברה של אסתר. היא עושה את דברו, והוא עושה את דברה. ושניהם חזרו אל חיק עמם, חזרה בתשובה שאין כדוגמתה. עכשיו, איך זה שחזל לא קראו ככה את המגילה? ובעקבותיהם כל הפרשנים לא קראו ככה את המגילה. הרי כל מי שקורא את המגילה אומר, זאת הקריאה הפשוטה. אני לא, נראה לכם שחידשתי משהו? לא, זה הכל כתוב פה. איך זה קרה? התשובה היא טרגית. אם מרדכי היה מגולי יהויכין והיה מיושבי לשכת הגזית, זה בלתי אפשרי. אז הוא היה צדיק גדול. הוא ידע 70 לשון, ולכן הוא ידע לשמוע את שיחתם של בקטן וטרש. וכל התמונה משתנה. התמונה הזאת הייתה כפויה על חכמנו זיכרונם לברכה, שמרדכי חי בדור של החורבן, בדור החורבן. ואם הוא היה מיושבי לשכת הגזית וגלה מירושלים בגלות החרש והמסגר של יהויכין, לא, אי אפשר להגיד עליו שהוא היה יהודי מתבולל. זה בלתי אפשרי. וגם לא על אסתר. הטעות ההיסטורית היא שעומדת ביסוד הקריאה של חזל את המגילה, וביסוד האונס שאנסו את מרדכי ואסתר להיות בעלי שטריימל, גם אסתר אפילו. זה נובע מהטעות הזאת. לא הייתה להם ברירה. אבל מי שקורא את המגילה בהקשר ההיסטורי הנכון שלה, 120 שנה אחרי גלות יהויכין, דור רביעי לגלות, אחרי הצהרת כורש, שהם לא היו שותפים בה, אחרי בניין המקדש, שהם לא היו שותפים בו, אחרי הדבקות בגלות ובחברה הפרסית שבאה לידי ביטוי בשמותיהם האליליים, אחרי ההתקדמות בשלטון, היא בתחום היותה מלכת פרס, והוא בתחום היותו מעבדי המלך היושבים בשער המלך, אחרי כל זה, אתה אומר, מה לא ברור במגילה? מה לא ברור? זה יוצא שפרקים ג' וד' הם המוקד של המגילה מבחינת הניתוח המוסרי הדתי שלה. לא בלילה הוא נדדה שנת המלך ולא כל הדברים. כאן המגילה, כאן עובר השינוי הגדול של המגילה. במה עובר השינוי? בהתנהגותם של הגיבורים. הגיבורים שבתחילת המגילה מופיעים לפנינו כיהודים מתבוללים, היהודים האלה חוזרים בתשובה עמוקה ומצטרפים אל גורל עמם ומרגישים את כל כובד המסע והאחריות שרובצת על כתפיהם כדי להציל את העם. ומקדישים עכשיו את כל מעודם להצלת בני עמם. ואם זה כך, אז מה צריך להיות ההמשך של המגילה? שההצלה בוא תבוא. זאת התשובה לשאלה שרשב"י ותלמידיו דענו בה. האמת היא שהיא לא רחוקה מהתשובה של התלמידים של רשב"י,
שהגזרה נגזרה כתוצאה מזה שהם נהנו מסעודתו של אותו רשע. אבל זה לא יהודי שושן נהנו מסעודתו של אותו רשע, אלא גיבורי המגילה עצמם, מרדכי ואסתר, הם שנהנו. עכשיו, זה נכון שמרדכי ואסתר הם מייצגים תופעה. זה לא באופן אישי, ברור שזאת הייתה תופעה רחבה ביהדות פרס. אבל עכשיו אנחנו לא מדברים על איזה דמות קולקטיבית שלא מדובר עליה בכלל במגילה במילים מפורשות, אלא אנחנו מדברים על דמויות שהן עומדות באמת במרכז עלילת המגילה. נתתי את השיעור הזה כבר במעלה אדומים לפני הרבה שנים, אולי השמידו את הקלטת, אני לא יודע. אבל, והייתה ביקורת קשה של ראשי הישיבה, של ראש הישיבה, שליטה, והרב פריימן, זיכרונו לברכה, היה המום מהדברים האלה. ואני מוכרח לומר כאן מילה, לא של התנצלות, כי אני חושב שזה ממש כתוב במגילה, וזה פותר בעיות על גבי בעיות. עוד לא אמרנו את כל הדברים שנפטרים על ידי הנחת ההתבוללות של מרדכי ואסתר. אנחנו לא משאירים אותם ככה. חס וחלילה. מרדכי ואסתר הם הדמויות החיוביות של המגילה, לא הדמויות השליליות של המגילה. כמו שיוסף הוא הדמות החיובית בסיפור, על, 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 גם על אשת פוטיפר וגם בהמשך, הוא הדמות החיובית כמובן. וגדולה צדקותם של מרדכי ואסתר, מצדקותם של בעלי השטריימל במגילה של ילדותי, כי במקום שעומדים בעלי תשובה, צדיקים גמורים אינם עומדים. זה סיפור, המגילה הופכת להיות סיפור של חזרה בתשובה, שהופכת את החוזרים בתשובה לצדיקים גמורים. וזה עדיף על פני התפיסה שהם היו צדיקים מתחילתם. כי גדולה דרגתם של בעלי תשובה. ואינני מבין בכלל מה הביקורת על, על הקריאה הזאת של המגילה. אינני מבין. ממש אינני מבין. הביקורת היא כמובן שזה לא הפירוש של חז"ל. אבל זה ביקורת פורמלית. בסדר, זה לא הפירוש של חז"ל, גם לא של המפרשים הראשונים והאחרונים. בסדר. אבל מה, מה מבחינת, ה, מה, עשינו כאן עוול למישהו? גרמנו פה עוול? להפך. רוממנו את הסיפור של המגילה וענינו על השאלה שרשבי ותלמידיו כל כך התחבטו בה. כן, היא הייתה גם לפני כן מגילת הגלות. טוב, עכשיו תראו, ביום חמישי הבא כבר יהיה אחרי פורים, אבל נשארה לנו עוד בעיה אחת לפתור במגילה. מה? לא שמעתי. רצח? בעיית שפיכות הדמים. אני בדיוק באתי לדבר על זה. למרות שכתוב ולא יעבור, כידוע, וכידוע חז"ל אומרים שאחרי פורים כבר אין, לא מקיימים מצוות פורים אחרי פורים, אבל אנחנו נדון כהמשך לדיון על שלוחי החזייה ואליהו הנביא והבעיות המוסריות של שפיכות דמים. אנחנו נמשיך לדון במגילת אסתר ביום חמישי הבא בשאלה שנותרה לנו בקשר לשפיכות הדמים.